טוב, חברים, אני עושה שיעור בעברית היום, ואני רוצה להסביר דברים חשובים מאוד, עמוקים מאוד. אני לא יודע אם כולם יודעים, אבל אברהם, לפני שהוא נקרא אברהם, ושרי, לפני שהיא נקראת שרה, היו בבליים, הם לא היו יהודים. תרח לא היה יהודי, אברהם לא היה יהודי, ושרי לא הייתה יהודית. כשהגיעו לארץ ישראל, אחרי הרבה שנים, הם התגיירו. אבל אני רוצה לחזור על אברהם ועל שרי. הם היו למעשה בני אדם. וידוע שהמשיח יתקן את 70 אומות שהם בני אדם. הם למעשה צאצאיהם של אדם וחווה, כמו ישראל. אבל יש בעיה גדולה. למה עם ישראל אין לו מקור יהודי? למה האבות הראשונים, אברהם ושרי, היו בבליים ולא היו יהודים, ושוב הם התגיירו כשהגיעו לארץ ישראל. ואז אברהם נקרא אברהם, סוד המלכות, ושרי נקראת שרה, סוד הבינה. כמו שמובא בגמרא, שאישה יתרה ניתנה לה הבינה. שהאישה מקבלת את הבינה ונותנת כוח לבעלה. אני רוצה לחזור ולהסביר למה עם ישראל במקור שלו הוא לא יהודי. כי כל התכלית של עם ישראל הוא להתאחד עם 70 אומות. כידוע, כשהקדוש ברוך הוא הציע את התורה לישראל, הוא הציע את התורה גם ל70 אומות. אבל המנהיגים לא רצו והם לא קיבלו את התורה. אבל המשיח יתקן את 70 אומות, ואז יקבלו את התורה. סליחה שאני אומר את זה, אבל אני נותן שיעורים לאלפי בני אדם שהם אנשים נוראים. הם לומדים תורה, הם אוכלים כשר, הרבה עושים את הברית מילה. אנשים ממש נפלאים. אני רוצה להתקדם ולומר דברים חשובים מאוד. אתם יודעים שמשה אף פעם לא התחתן עם יהודיה במקור. אשתו הראשונה הייתה אפריקנית והתגיירה. והאישה השנייה, ציפורה, הייתה מדיינית וגם היא התגיירה. ולמה משה רבנו לא התחתן עם יהודיה? כי גם משה רבנו הבין שצריך אחדות בין ישראל וה70 אומות. וזאת הסיבה שהוא לא רצה להתחתן עם יהודיה. הוא התחתן עם אפריקנית ואחר כך מדיינית. שתיהם היו בת אדם. והוא רצה להתחיל את האחדות בין ישראל ובין בני אדם, למרות שהם התגיירו, אבל לכתחילה הם לא היו יהודים. דרך אגב, משה הוציא את בני ישראל ממצרים, כולם היו עבדים, אבל הוא הוציא גם את בני אדם.
דרך אגב, יוסף עשה את הברית מילה לאלפי בני אדם. הוא הבין ברוח הקודש שהם היו בני אדם, ועשה להם את הברית מילה. ומשה הוציאה גם את אלפי בני אדם שנקראים ערב רב. למה ערב רב? כי כל 70 אומות התבטלו, והם מאוד מעורבים. ערב רב. אבל הם היו בני אדם. ולמה משה הוציא את בני אדם מהעבדות? כי הוא רצה את האחדות בין ישראל ובין בני אדם, כי אנחנו כולנו אנחנו יוצאים מאדם וחווה. וזאת הסיבה שתהיה אחדות בינינו. וכמו שכבר אמרתי, הם יקבלו את התורה וילמדו את התורה. רוב בני אדם מוכנים לאכול כשר ולעשות ברית מילה. יש לי הרבה תלמידים שהם בני אדם שאוכלים כשר ועושים את הברית מילה, ואנשים נפלאים, ממש נפלאים. עכשיו אני רוצה להתקדם ולומר שדוד יצא מרות. רות הייתה מואבית. למרות שהיא התגיירה, אבל לכתחילה היא לא הייתה יהודייה. ודוד יוצא מרות, וגם המשיח יוצא מרות. למה בועז לא התחתן עם יהודייה? למה התחתן עם גיורת? כי בועז ידע שכל התכלית של ישראל להתחבר עם 70 אומות שהם בני אדם ולהביא אחדות בעולם. למרות שאני אומר שכל מי שמתגייר, השורש שלו הוא יהודי. הנשמה שלו היא יהודית. אבל רות הייתה מואבית. משה התחתן עם אפריקנית שלא הייתה יהודית. ואחר כך עם ציפורה היא לא הייתה יהודית. ואברהם ושרה לא היו יהודים. אז אני רוצה להסביר אברהם ושרי, משה ודוד. למה האנשים הכי חשובים, האבות הראשונים הם אברהם ושרי? משה הוציא את עם ישראל ואת הרבה בני אדם מהגלות, מהעבדות. ודוד המלך היה אדם נפלא. כל הלילה הוא היה לומד תורה, וכל היום הוא היה נלחם נגד כל הרשעים שבעולם. למה דווקא אברהם, משה ודוד, שהם האנשים הכי חשובים בהיסטוריה שלנו, למה הם לא היו יהודים במקור? משה היה יהודי, אבל הוא התחתן עם נשים שהתגיירו. אברהם ושרי לא היו יהודים מלכתחילה. ודוד בא מרות שלא הייתה יהודייה. וידוע שדוד המלך היו הרבה מאוד יהודים, רוב היהודים חשבו שגם גבר לא יכול להתחתן, לא יכול להתגייר,
וגם אישה שבאה ממואב לא יכולה להתחתן. לא יכולה להתגייר, ורוב ישראל היו נגד דוד. הם לא היו אוהבים אותו, כי הם חשבו שהוא גוי. עד שבא שלמה המלך והסביר לכל ישראל שגבר מואבי לא יכול להתגייר, אבל אישה יכולה להתגייר, והאישה שהתגיירה הייתה רות. כל הנשים של מואב לא רצו להתגייר. האישה הראשונה והיחידה שהתגיירה הייתה רות, כי השורש שלה היה יהודי. כידוע, כשאדם וחווה חטאו, הרבה מאוד נשמות נפלו אצל הגויים, נשמות שבמקור הם היו יהודים, אבל הם נפלו בתוך הגויים. ואנחנו צריכים להבין שגר אמיתי שמתגייר, השורש שלו הוא יהודי. אני רוצה לספר סיפור. היה בפולין הרבה מאוד אנשים שהיו בכניסיה, ויד ושם עשה, כאילו חקר והבין שהרבה אנשים שהיו מנהלים את הכניסיה היו יהודים. למה? כי גם האוקראינים וגם הפולנים חטפו הרבה מאוד ילדים קטנים, בני חודש, בני 6 חודשים, ואחר כך גידלו אותם כנוצרים. הם לא ידעו שהם נוצרים, כי כשגנבו אותם הם היו קטנים מאוד. אבל יד ושם עשה כמה חקירות והבין שהם יהודים. ואז יד ושם שלח אדם שהוא היה מדבר פולני, והוא אסף את כל האנשים האלה ואמר להם, אתם יהודים. חטפו אותם, גנבו אותם מההורים שלכם, ואתם לא יודעים שאתם יהודים. כששמעו את זה, הם הבינו שהדברים הם נכונים, ומאות אנשים הלכו לארץ ישראל. הם לא היו צריכים להתגייר, כי הם היו יהודים. ועד היום הם חיים בארץ, ורובם הלכו לבני ברק. היה עוד סיפור נפלא. היה בהונגריה המנהל של הנאצים שהיה בהונגריה, הוא לא ידע שהוא יהודי. הוא היה אדם רע מאוד. הוא היה רוצה להשמיד את כל היהודים. ואימא שלו כבר לא סבלה את מה שהבן שלו עושה. והם דיברו ביחד. ואימא שלו אמרה לו, אתה יודע שאתה יהודי כי אני יהודייה. אף פעם לא סיפרתי שאני יהודייה, כי התחתנתי עם גוי. לא רציתי ללכת למחנות, לאושוויץ, לטרבלינקה, והתחתנתי עם גוי. אבל אתה הפכת להיות נאצי.
ואני כבר לא סובל את זה. כי אתה ואני, אנחנו יהודים. כשהוא שמע את זה, הוא לא היה צריך להתגייר, כי הוא היה יהודי. הוא עזב את הנאצים, הלך לארץ ישראל, הלך לבני ברק, הפך להיות רב גדול, ועד היום, אני לא יודע אם הוא חי עדיין היום, כי הוא כבר היה מבוגר, אבל הוא הקים ישיבה עם הרבה מאוד תלמידים, ואף פעם הוא לא סיפר שהוא היה נאצי, וכולם חשבו שהוא יהודי אמיתי. אנחנו רואים, גם באוקראינה חטפו הרבה ילדים קטנים, גם בפולין, והפכו אותם להיות נוצרים. עכשיו אני רוצה לחזור ולומר דבר חשוב מאוד. ידוע שהספירה של תפארת היא סוד האחדות. והבינה נותנת כוח לתפארת, סוד האחדות, ותפארת נותן כוח למלכות. ידוע שהבינה והמלכות הם מצד האישה. ולמה? כי האישה היא פנימיות בעלה. אני מדבר על אישה אמיתית. המלכות היום נפלה לגמרי. היא בידי הפוליטיקאים שהם כולם רשעים גמורים גם בארץ. אבל המשיח, כמו שהרבי בנובביץ' אומר, יעלה את המלכות למעלה מעל כל הספירות עד הכתר. והכתר ייתן את הכתר שלו למלכות, והמלכות תחזור לקדוש ברוך הוא, ואז המנהיג הראשון שיהיה בארץ יהיה דווקא הקדוש ברוך הוא. ואז יש שינוי עצום בין כל הדתות. אני אומר את זה ואני יודע שזה נכון. הנוצרים יפסיקו לחשוב שישו הוא הבן של הקדוש ברוך הוא. הרבה מאוד נוצרים יחזרו לקדוש ברוך הוא. כמובן, 70 אומות ילמדו תורה ויתחברו לקדוש ברוך הוא. ויהיו הרבה עמים המוסלמים שבאים מישמעאל. ישמעאל היה האח של יצחק. ואז, למרות שיש הרבה מוסלמים שהם לא באים מישמעאל, אבל כל אלו שבאים מישמעאל, יהיה אחדות גמורה בין כל העמים, בין ישראל לעמים, בין המוסלמים, ישראל, הנוצרים, ישראל, כי הנוצרים יבינו שישו הוא לא הבן של הקדוש ברוך הוא, וכולם יחזרו בתשובה. אני רוצה לסיים ולומר שהשיעור שעשיתי הוא מאוד חשוב. וידוע שמובא במדרש, נתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. כל התקווה של הקדוש ברוך הוא להיות בעולם התחתון. היום אנחנו לא רואים אותו, אבל המשיח יגלה את האור שלו
ואז כבר לא יהיה לילה, לא יהיה חושך. אחרי שהמשיח יקים צבא וילחם נגד כל הרשעים שבעולם, אז תהיה אחדות בין כל העמים ובין ישראל והעמים. הנוצרים בעיקר יבינו שזה לא אנחנו שהרגנו את ישו, זה הרומאים. היום הם לא מבינים את זה, הם חושבים שאנחנו הרגנו אותו, אבל כולם יבינו שזה לא נכון. בעזרת השם, אנחנו צריכים להתגבר, להיות אנשים חזקים. כתוב בגמרא שאדם שהוא אדם אמיתי, יש לו הרבה ניסיונות, הרבה ייסורים. הרשעים אין להם ייסורים. אבל אנחנו, אם אנחנו אנשים טובים ואמיתיים, יש לנו ייסורים. ולמה? כדי שאנחנו נהיה אנשים חזקים, גיבורים. וזה הסוד של הגבורה. הגבורה היא מצד האישה. הבינה מצד האישה, מלכות מצד האישה. והבינה נותנת גבורה למלכות. בעזרת השם, שאנחנו נתגבר על כל הניסיונות, אמן ואמן.